לא, הם לא צריכים להפעיל, לא יודע, אין להם עובדים, אין להם זה, אין להם זה. דורש להם יותר מדי התעסקות שהיא כרגע, לא יודע, פשוט לוקח להם זמן. הנה, מותר להקיים אירועים שלא... כן. תעלה על 75% למקום ועד 500 איש. כן, כל לא... בתי קולנוע יכולים לפתוח, פשוט הם יהיו חייבים לעשות רווחים, לא? שגם לא. כן, הצפייה תהיה בישיבה בזמנים. רק פנייה מראש, ולא מרחק, ולא ספור. אבל זה עדיין לא נפתח. לשבת עכשיו ולשלוח לשגרירות איטליה את הדברים. כן. הנה עשיתי. יש אדום או ירוק? יש ירוק אבל יש פקק. נעשה בריקס. האמת שהפעם סתם בלי שום סיבה. אני יודע, איך אתה יודע? יש לנו כאלה עם ברקס, אבל אין לו ביטחון, וזה גם מסכן אנשים שם מאחורה, וגם אבל לא היה מישהו מאחורה, שפוטה, הסתכלתי. זה גם מיותר. אני הסתכלתי שפוטה. אז יש לך את הברקס ומבזבז דלק. איך יש לך להגיד לך? אבל לא היה סתם כי הוא מועט. פה אני בונה, לא? כאילו בבא. כן, זה הבא. וואו, זה חרא מלא מלהגיע לאיטליה. מה? צריך לשלוח להם את כל המסמכים, את המסו, פספורט, וצריך את הטופס של הקביעת פגישה לקוסטורה, אבל אין לנו כזה. אבל אין לנו כזה, ואנחנו